עכשיו זה יותר טוב. אחת, אי. אחת, אי. האור חודר דרך הצלופן הכחול, ואז יוצא אור כחול כאילו, ואז זה נותן את כל הפרספקטיבה של האווירה הכחולה וה... Palestinians, skinheads, give our country or you blow your head. We're the Palestinians, skinheads, give our country or you end up dead. הקטע של פלסטיני סקינד זה כאילו... זה לתאר את הצעירים של האינתיפאדה בצורה של... כאילו הם הסקינד, זה הכנופיות של הסקינד של אנגליה. אז אני יודע, הטקסט זה... אוי אוי אוי, אוי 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 זה הקריאה של הסקינדס, זה לא במקרה. אוי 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 in the streets of Gaza, אוי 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 all over Samaria. West Bank skins on the assault, Middle East skin patriots. זה ברחובות עזה ובכל השומרון, הסקינס של הגדה המערבית יוצאים להתקפה ופטריוטים של המזרח. זה לא... אני חצי צוחק גם על הלאומנות של הפלסטינים. הייתי פעם אחת על במה למשך רבע שעה לפני 4 שנים, וזה היה מופרע, זה היה אקסטזה מטורפת, זה היה הפרת סדר. זהו. עשיתי את ההפוכה. אם תהיה האווירה הטובה מחר ממש, אז זה יהיה... זה אקסטזה מוחלטת. אם אני ארגיש חופשי ויהיו הרבה אנשים ותהיה אווירה אוהדת, זה אורגזמה. אין לי פחד במה, אני לא אפחד או משהו, אבל מחר אני בטוח שיתיז אדרנלין מכל הכיוונים, אבל... במהלך השירים עצמם, אז בגלל האנרגיה והרעש וזה, אז זה מעצמו יוצא אגרסיבי באיזושהי צורה, אבל אני בהחלט לא הולך לתת לזה איזשהו תוקף אלים. כאילו... את זה אני מתכוון להעביר ברגעים שאני נגיד לא שר או משהו כזה, אני לא הולך אני יודע מה, לצעוק יא מניאקים מזדיינים אני הולך להיות נחמד. וקשה להאמין שהוא שר, אבל הוא שר, הוא הסולן, נכון? אם זה משמח אותי זה נדע אחרי. לא, אני רוצה לראות אם הוא יצליח. אז הוא אמר שאם הוא מצליח הוא קונה לי בית בבברלי הילס. אנחנו הקלטנו קודם לכן את חבר הכנסת שמעון פרס, ביקשנו את תגובתו למה שאמרה כאן שולמית אלוני, ואנחנו ננסה להעביר את מה שהקלטנו, מקווה שזה יהיה באיכות משביעת רצון. כוס תה? כן.
תזליק עליהם. לא, זה אחר, מה יש? יופי. מה אתה מחפש? דגל שאני משתמש בו בהופעה, וסידרו לי את החדר היום, כך ש... זה לא היה בשטח כמה זמן. נו, אז למה זה... לא השתמשתי בו. תומא! אנחנו צריכים בחוץ כבר. אז איפה תומא? לא יודע איך זה נראה. היי, הדלתות נפתחו, 9:30. אתה הולך עם החולצה ככה? כן. זה יפה. זה חוקי, נגד כאב ראש. את הספידים משאיר לאחר כך. את הספידים לקחתי. כן? זאת את זה עכשיו. אוי, גדול, אני אשמח לצוף. תעשו גדולים כאלה, אין? נו הנה, מה, האחרון היה לא, גדול. נכון, מעולה. בוא נראה עד שנגמור את הכל. את האחורה יהיה קל כי הם יהיו כלפי מטה. תן, לא, אתה הכל מוציא החוצה, נו. מה, לא יפה? לא. לא יודע. כן, יש בזה, לא, זה מין חצי פאנק, חצי רסטה, אני לא יודע. ערבוב משונה. אבל לא יקם כזה מופרע ככה. רק בשלושה שירים, ואני יודע את העבודה שלי. בסדר, גמרתי לבכות. מה? כן, זה החלק הפחות מפריע. אם לא יקרה בקהל, יהיה טוב. גדול? לא, יהיה בסדר, יהיה בסדר. אני שר בשביל עצמי. לא מעניין אותי. יש פנקיסטים? יש פה פנקיסטים? יופי. תשקר, ניר, תשקר. יש את דובדוב, יש את דובדוב, הוא יישאר.
שהטרשרים לא ילכו. שהם לא ילכו. היי, יש הרבה פנקיסטים? יש פנקיסטים? יש? בסדר. הנה, אנחנו... חרא. למה? מתרגש. בגלל מה? בגלל הטרש? בגלל הקהל שלהם. אבל יש פנקיסטים. קצת. מת, אני פשוט מת. יש לי בחילה. שתורך לי הראש. יבוא לי. אני אוציא את זה ככה. עכשיו יכולים לנוח קצת. רגע, קחו 3 דקות. אנחנו ממשיכים. יאמן מזדיינים. הוא מדבר אליכם, יאמן. לא יודעים לראות, אתם סתם, חנטו.
הרסו להם את כל ההופעה, זרקו עליו בקבוק קולה, על הסינקה, על המגבר. אז הוא הלך, יצא מפעולה. בלי מגברי אין קול, לא שומעים כלום. הרמקולים אין כלום. סגרו לו. הוא שר, לא שומעים אותו. סתם חיות, סתם לא, אין, אי אפשר להופיע, את לא שומעת, זה פלייבק עכשיו. אי אפשר להופיע, הוא סגר אותם. זה חיות אלה, אסור להופיע איתם, משוגעים. כולם שומעים הכל? לא שומעים? אתה שומע? עד השיר השקר האדיר. זה פנקסטים, זה לא הפריע. לא, זה לא בעיה. זה הבעיה שזרקו, עברו מריקות לבקבוקי קולה. שלמים. האורגן הזה מוזכר. צ'ק ביטחון של אמא שלי. טוב. איזה יפים הם. לא, הוא ממש חמוד, לא? ראית איך הוא חייך כשנפלה לי המטבע? מה לא הייתי עושה שמישהו כזה יגיד לי, אני אוהב אותך. טוב, די, שטויות. קר שיש לי אותך, אה? את אוהבת אותי, נכון? לא, את ממש אוהבת אותי, נכון? כן. קרה משהו? את רוצה ללכת? לא. כמעט 3. את רוצה שאני אכיר לך אותו? חזרתי. אז החלטתן שאני רוצות לשתות משהו? כן. מה אתן רוצות? אני רוצה קפה.